בעלים מכים, גברים מכים, שנמצאים בבידוד יחד עם הנשים המוכות, ואנחנו שומעים יותר ויותר מספרים מדאיגים ומטרידים, יש עלייה משמעותית באלימות בתוך המשפחה. אנחנו מדברים עם אורית סוליציאנו, שהיא מנכ"לית איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית. שלום לך, גברתי. שלום, שלום. עד כמה המצב חמור? אנחנו עוסקים בתופעה שהיא תופעה שהיא סמויה מן העין, מושתקת וזועקת כאחת. כלומר, בתוך הבתים עכשיו, ובעיקר בתוך בתים שיש בהם אלימות, כשאין מקום לצאת החוצה, אין מפגש עם חברים, אין חוגים, אין תנועות נוער, אין איזה מורה שנותן יד מושטת, יושבים הרבה מאוד ילדות וילדים שעוברים וסובלים בשקט מאלימות, מאלימות מינית. הסטטיסטיקה בישראל, צריך לדעת על מחקר מאוד מאוד גדול שנעשה לפני כמה שנים, ומצא שמתוך 10,000 ילדים שנדגמו, אחד מתוך כל 5 ילדים בסקר הזה עבר אלימות מינית. עכשיו אנחנו במרכזי הסיוע שלנו, יש 9 מרכזים שפזורים בכל רחבי הארץ, יודעים היטב ורואים את הסטטיסטיקות שלנו, כ-60% ממי שפונה אלינו נפגע בילדות. אני חייבת להגיד ולציין שהרבה פעמים הילד... כן, אבל שנייה רגע, ברשותך, אני שואל, אורית. לא מתקשרים דקה אחרי הפגיעה. גברתי, אני מתנצל שאני קוטע אותך, אבל אני ברשותך רוצה להתמקד עכשיו בתופעה הזו של פתאום, בגלל המצב, אנשים נקלעים לתוך סיטואציה מאוד מלחיצה, במה שנקרא סיר הלחץ המשפחתי ובידוד וכדומה, ואז אותם אנשים עם נטייה אלימה לאלימות פיזית, מה, זה מתפרץ אצלהם יותר מהר או... תשמע, זה סיר, אתה תיארת את זה יפה מאוד, סיר לחץ, בית, אין יוצא, בקושי יוצא ואין נכנס. ואז אותם גברים אלימים, זה הרוב הגדול זה הגברים, חלקם מובטלים, אין כסף, תחשוב, יש הרבה מאוד מעיצים לסיטואציה הזאת, אז על מי הם מוצאים את כל התסכולים שלהם? על מי שיותר חלס, יכול להיות האישה שחוטפת עוד יותר מכות, ויכולה להיות אותם ילדים, בנים ובנות, שפשוט... נפגעים מינית, זה דבר נוראי, ואנחנו מאוד מאוד, מאוד מודאגות שאחרי הקורונה, אחרי מגפת הקורונה, נראה מגפה ענקית של נפגעות ונפגעים. יש לנו ניסיון לצערי ממלחמות, מתקופות שבארץ אנשים נשארו הרבה זמן בבית. הניסיון הזה הראה לנו שמה שקרה אחרי כן, זה פשוט פריטה אדירה של טלפונים ופניות. תזכור עוד דבר, אנחנו יש לנו קווי סיוע 1202 לנשים, 1203 לגברים, אבל הרבה מאוד אנשים, אין להם, הם גרים בבתים קטנים, הם לא יכולים להתקשר. אמנם יש לנו גם צ'אט אונליין שאפשר לכתוב בו, אבל לא לכל אחד זה מתאים. אז מה שקורה, שאין גם מי שעוזר לילדות ולילדים, לנשים האלו שנמצאות בבתים האלו. פשוט ציר לחץ בלתי אפשרי. אנחנו עשינו יוזמה ופנינו לחברת כנסת קרן ברק, שפנתה לשר לביטחון פנים, ואכן מממש את הבקשה שהמשטרה היום, שהיא יודעת שיש בתים שהם מועדים לסיכון, תבוא ותראה נוכחות. כמובן שזה פתרון מאוד מאוד מוגבל. אז מה עושים? בואי תני לנו פתרון אחד בכל זאת. זאת אומרת, מי שפונה אליכם כמובן, במקרה הקבוע? אוקיי, הדבר היחיד שאני מאוד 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 חשוב לי שתציפו ותפרסמו, שאפשר לפנות אלינו 24/7, גם בשעות הקטנות של הלילה אפשר להתקשר, אפשר לכתוב בצ'אט. יש לנו 1202 קו טלפון לנשים, 1203 קו טלפון לגברים, קו טלפון בוואטסאפ, צ'אט בגוגל, פשוט עשו בגוגל מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית, את כל הדרכי גישה, אנחנו נהיה שם בשבילכם, בשבילכם לעזור, וזה תהליך ארוך, לא נצא מזה ביום, אבל חשוב לפחות שתהיה עזרה, כי זה דבר מציל חיים. אוקיי, אורית סוליציאנו, תודה רבה שדיברת איתנו, אנחנו מקווים כמובן שלא תהיה לכם עבודה, אבל תמשיכו להתקן אותנו על המקרים האלה, אנחנו רוצים גם לבקש מאנשים שנמצאים בבית ושומעים את השכנים בסביבה, צרחות, אלימות, כאב, בכי, להתקשר למשטרה, לא לתת לזה לעבור, כי הרבה מאוד פעמים מקרים כאלה נגמרים ברצח, ואחרי זה אומרים, טוב, שמענו, לא התערבנו. אל תיתנו לזה לעבור. תודה רבה לך, אורית סוליציאנו.